מהי התפיסה הכלכלית-חברתית של רון חולדאי, ראש מפלגת הישראלים? על פי מצאה, תעודד המפלגה כלכלה חברתית לצד תחרות הוגנת, קידום הפריפריה, דיור בר-השגה לכל אזרח ועוד. בפועל, כראש עיריית תל אביב-יפו, הגדיל את תקציב הפיתוח העירוני להשקעה במרחב הציבורי ובתשתיות פי ארבעה. ב-2014, חתם על הסכם הפינויים בין עיריית תל אביב-יפו ליצחק תשובה. לפי ההסכם, העירייה אפשרה לתשובה לפנות את תושבי גבעת עמל לטובת בנייה באזור. רגע לפני הקלפי, בואו נזרוק את הספינים והקמפיינים לפח, ופשוט נשאל במה אנחנו מאמינים. יחד נחזיר את האידיאולוגיה לפוליטיקה, ונצביע למה שאנחנו מאמינים בו בפריימריז של ישראל.